כלי הגרלת הבלונים, כלי חדש ומגניב שפיתחנו, שמאפשר לבצע הגרלה במשתתפות ומשתתפים, או בין פריטים, לפי מה שתבחרו. השימוש מהיר וקל. מזינים את השמות או הפריטים שרוצים להגריל, לוחצים פליי ומתחילים את ההגרלה. הבלונים עולים לשמיים ומתחילים להתפוצץ. הבלון האחרון שנשאר הוא הבלון המנצח. אנחנו יכולים להמשיך את ההגרלה שוב ושוב בלחיצה על כפתור again ולהגריל מספר פעמים זוכים חדשים בניקוי הזוכים הקודמים, או ללחוץ על כפתור new וליצור הגרלה חדשה מבין כלל המשתתפים. את ההגרלה ניתן לבצע גם בין תמונות, והמערכת תגריל תמונות במקום טקסט. את התמונות להגרלה ניתן לטעום בלחיצה על כפתור images בחלק העליון של מסך הפתיחה, ואז לגרור תמונות אל הריבוע העליון, או לטעום תמונות בלחיצה ובחירת תמונות מהמחשב. התמונות ניתנו, אנחנו יכולים לעבור להגרלה. לאפליקציה אפשרויות נוספות ליצירת ההגרלות. ניתן לטעום להגרלה את השמות מקובץ CSV, שבו מופיעות המילים להגרלה. וכך לטעום רשימה מוכנה שהורדנו ממערכות CRM, או ניהול לידים שמאפשרות ייצוא לאקסל. בלחיצה על כפתור ה-CSV, בחלק העליון, נוכל לטעון או לגרור קובץ CSV שבו נמצאת הרשימה. אחר הטעינה, הרשימה שהופיע בקובץ ה-CSV תופיע ברשימה להגרלה. במידה ורוצים ליצור קישור קבוע להגרלה ולשלוח את ההגרלה לאנשים אחרים, אפשר ליצור את רשימת השמות או הפריטים המוגרלים בגוגל שיטס, האקסל של גוגל דרייב, ולטעון את הרשימה אל ההגרלות שלנו. כאן לדוגמה מוצגת רשימת שמות שיצרנו בגוגל שיטס, והפכנו אותה לציבורית בהגדרות השיתוף של הגיליון. נעתיק את כתובת הקישור, ובאפליקציית ההגרלה נלחץ על הגדרות, Load List, ונדביק את כתובת הקישור, ונלחץ על Load. השמות מהגיליון יופיעו עכשיו בהגרלה שלנו. שימו לב ששורת הכתובת השתנתה, והתווסף לפרמטר שהוא מזהה ייחודי של הגיליון. מעכשיו, כל מי שיקבל את הקישור עם המזהה של הרשימה, יוכל להגריל בעצמו את אותה הגרלה. יתרון גדול של השיטה הזאת הוא, שבכל שינוי ועדכון של הגיליון, גם הרשימה בהגרלה תתעדכן לאחר ינואר. באותה הדרך, ניתן ליצור הגרלת תמונות. אם רוצים ליצור קישור קבוע להגרלת תמונות, מעלים תמונות לתיקיית דרייב, הופכים גם אותה לציבורית, מעתיקים את כתובת הקישור, בכלי ההגרלה לוחצים על הגדרות, ואז בוחרים לטעון תיקייה מהדרייב, Load Folder. מדביקים את כתובת התיקייה, האפליקציה תיתן את התמונות שנמצאות בתיקייה, והן יהיו אלו שיגרלו בהגרלה. גם כאן שורת הכתובת התעדכנה, ועכשיו נוכל לשתף ולשלוח את הקישור למשתמשים אחרים, שיוכלו גם הם ליהנות מההגרלה המדליקה שיצרנו. לאחר שבחרנו את מקור הנתונים להגרלה, בין אם בהקלטת הרשימה, בין אם בבחירת קובץ או תמונות מהמחשב, ובין אם טענו אותם מגוגל דרייב, אנחנו מגיעים אל ההגרלה עצמה. את ההגרלה ניתן להציג בתצוגת רוחב או בתצוגת אורך, מה שמקל על הצגת ההגרלה בטלפונים חכמים לגובה או במסכי מחשב לרוחב. זאת ועוד, בהגדרות ההגרלה, במסך הפתיחה, ניתן לבחור את כמות הזוכיות שתושג בכל סבב. בלחיצה על ההגדרות, נגדיר את מספר הזוכים בהגרלה עצמה. מספר הבלונים שבחרנו לזכייה יוצגו בבת אחת. פיצ'ר חמוד ושימושי שהוספנו בהגרלת הבלונים הוא אפשרות לפיצוץ הבלונים באופן ידני. במקום שהבלונים יתפוצצו מעצמם, יכולים משתתפים או מפעילי הגרלה לחוץ על הבלונים ולפוצץ אותם. זה מאפשר ליצור הגרלה עם טוויסט מאוד מיוחד, או ליצור הפעלה שהיא הפתעה בכל בלון. לדוגמה, אם הרשימה שלנו היא מילים באנגלית, אפשר בכל בלון שבוחרים לפוצץ ולתרגם את המילה שנבחרה. הגרלה מיועדת לכל כמות משתתפים שתבחרו להגריל. עם זאת, אם יש כמות משתתפים ורוצים להראות ולהרגיש את כולם, אנחנו ממליצים להשתמש בכלי ההגרלה הנוסף שלנו, שמאפשר להגריל כמות ענקית של משתתפים בנראות שיותר מתאימה לכמות גדולה או קטנה של משתתפים. מוזמנים להיכנס לקישור ההגרלה וליצור הגרלה משלכם.
ביי.